נלתיך, אגאי. Good job. Thank you. איך יש לך פינג 4? לא משנה. כי אני... תראה אפשר בוסט. Round start. תבור עוד 3 ויש ראש למעלה. אוי, אני מוקשים. תזוז קצת, אני לא יכול, זה נראה כאילו אתה עומד בגובה ענקי, יופי. דקה שנייה. אוי אחי, עזוב. עזוב את האקיה. Enemy down. תחת בחלון ביתך. 3 היטים וולבנג לנו. לוי. תן לי לנסות כפיר. גייט, שמאל. גייט. גייט רד לפי דעתי. אני קראתי פרופיל? לך. רגע, כן. לא, חזר. יש גם חלון. צא פרפר לדלת. עכשיו? צא פרפר לדלת, הדלת הוא כזה, נו. תגיד לצד הזה. לא, אני לא יכול, אל תגיד. הייתי בטוח הוא על הדלת. כזה לא הבנתי. תגיד לי צד ימין. זה הולך אליו בדואל. יאללה, אחרון אני פגעתי. שם. אל תתמין, הוא רד, ליאור. אבל לא, לפעמים לקחת אותו. אתה רוצה לקחת אותו על זמן? הוא רד. Alpha team wins. היית לקחת אותו בכיף. ליאו, כפיר, פריצה בי מהר. טוב. לא. Round start. איתכם? בוא, כפיר. אוי אחי, קלטו אותי רץ בדיוק. לא לרוץ למזגן. רגע, אפילו לא ידעתי. נייד. The bomb has been planted. תחזור. ליאור, מדרגות. אל תמות, תרד. ליאור. מה? טוב, פרחתי. לא תמיד אומר את זה, ליאור. טוב, תודה. הנה, אתה רואה? אני, מה הייתי יכול לעשות? זה בבומב? זה בורח. תחזור זמן. זמן שלך ליאור. Alpha team wins. זה מיאמי ביץ' יאללה. זה ביץ' מיאמי. Round start. אוי עידו, 1-2 אחי, באמת ציפיתי לי יותר נכון. וואו, הם שומעים עכשיו שמירה כפולה בבית. נייד, זהיר. Fire in the hole. כפיר, תגיד לי. בסגנים, רד לך בסגנים, לך. נו, תעלה. קצתי בו. אולטיק, מה יש לך? אתה לא מקשיב. אבל אתה לא אומר לי איפה. אמרתי לך מזגנים. תגיד לי עכשיו. גייט, הוא מחכה לך ארצקופ. איפה זה? כן, אני עושה וולבנג. צא פרפר. שמאל, ברח, בדלת, דלת, פרפר לדלת. פגעתי בו, שתי עיתים. תגיד לי. ברידג'. הוא תעשה לו באג, הוא אוי. בנייד. הוא בחלום. ברידג'. חלון? כן. גייט, תגיד לך. שקט. בק אחי. שומע? מה מגיע? יאללה, אתה לוקח אותו. יש לנו פלנט אחד, לא צריך אני יותר. חושב שאני אטמין, אז אני אבוא. אני בפיק, נכון? לא. לא? לא? בכלל עכשיו? לא. לא צריך אחי. להפריט, נו. יואו! סאמק זקו. וואן איטקיל, אז תטמין. וואנית? ככה חד כן. היום. אתה יכול לנסות להטמין, לא אכפת לי. תלך לביט, תעשה הטמנה. אם הוא יבוא, ישר אתה מחליף לרובה. אפילו אם נשאר לך שנייה לסיים. אין לך מה ללכת על סיור במידל. תטמין. סתם יורה, אני אגיד לך מתי הוא בא. תטמין. הוא יורה. The bomb has been planted. בא אליך. Alpha team wins. טוב, עיד. אינקויה. Thank you. וואג' דאק. Roger that. אני לא שומר בי. שוב מתחת.
כפיר, אני עושה לו את הפול פיק, טוב? אז זה על הראש שלי. אני ביג כפיר, בוא איתי Round לביג. start. שים עינים אנדר. אני שם מוקשים, כן, יש לי מוקשים, אני אנצל את זה כבר. אני שם באנדר. כמה? 6. גדול. אחי, אבל למה אתם לא אומרים שיש מזגנים? אני לא הייתי פה כל הזמן. סתם. מידל, לכו למידל אחד, או לבי. לך ל-A, לך ל-A. לך ל-A. לא רואה אחד. טוב. דבר על הבק שלך, חגי. יואו, איזה צ'אמי רצאתי מלא. ראית את זה? לא הסתכלתי איך. Bravo team win. קאגי. נייס סקור, ליאור? Thank you. צורך אחרון. נייס סקור. Round Roger start. that. וואלה, למה בוא נעשה את זה פייר? רגע, צילמת את זה? יאללה, גמיין. וואו, זה יונתן, חגי. אוי, לא HP. זה ליאור. Alpha team wins. איך הוא קפץ, ראיתם? איך הוא קפץ לך גופה, ליאור, יא בן זימון. Round start. אוי, אחי, אתה 1-4. 1-5. אחי, אני 5. רעש בדרך. לא צריך לשמור בדלת, חגי, שמתי שם מוקשים. רון. אתה יכול להיכנס לנו? לא, אני מגופר, שחקו אותי. הוא בא לכם באקווה. Bravo team wins. אסיסט פרי. איזי, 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 למון סקוויז.